ברוכים הבאים לעונה השנייה של לקראת שבת. אנחנו בפרק החמישי ואנחנו מקווים שתבורכו מהשיחה ומההלל. בפרק זה נצטרף לליליאן וסשה כשהם משתפים אותנו מתוך מסע חייהם כמשפחה וכהורים לילדה בעלת צרכים מיוחדים. האתגר, השמחה והאושר שזה מביא למשפחה. נסיים עם הלל בהדרכתנו, יואל וליאל. אז בואו נתחיל. כן, אילו ידענו שלנו. מה את חושבת? אילו ידענו, אולי ניתן טיפה רקע, כי רצינו לדבר על איך להתמודד עם ונולד לך ילד עם צרכים מיוחדים. אז אני אתן רקע, שאנחנו נשואים 36 שנה, יש לנו 3 ילדים, בן הבחור, בן 30, בן האמצעי, בן 26, וליאל, בת 23, שליאל הובחנה עם אוטיזם, בגיל שהייתה 1.5 שנה, פלוס מינוס. ואז על זה רצינו לדבר עם מאזינים שיכול להיות מתמודדים עם זה, או חס וחלילה התמודדו עם זה. מה אנחנו יכולים לספר? אילו ידענו. האם היינו יכולים לדעת דבר כזה? או להתכונן? כנראה שלא. הרקע שלנו, עלינו מברית המועצות, ואנשים עם צרכים מיוחדים לא זוכרת שפגשתי יותר מאחד. ראיתי בן אדם עם סינדרום דאון, עליתי לפה בגיל 21 או 2, עד אז, חוץ מבן אדם הזה, לא ראיתי אנשים עם צרכים מיוחדים, לא ברחוב, לא באוטובוס, לא בקהילה, בתור קהילה לא של מאמינים, אבל בכלל. אז כשנכנסנו לפרק הורות, המחשבה הזו לא עלתה לי לראש, לא חשבתי, אולי לברכתנו, שיכול להיות משהו ילך בהיריון לא טוב, או שיכול להיות שיוולד לנו ילד עם איזשהו פגיעה או התפתחות, עיכוב בהתפתחות. לא, זה לא היה, זה לא ביקר נכון. את הראש שלי, לא עם ילד ראשון, לא עם שני ולא עם שלישי. נכון. היום כמובן זה אחר, זה הכל מתקדם ואפשר לעשות בדיקות לקראת, ואפילו לפני לידה אולי לדעת. זה מזכיר לי סיפור נורא מפחיד, שהזדעזע אותי האמת, כשאתה מדבר על הבדיקות טרום לידה. אני לקחתי את ליאל לבריחה טיפולית למשך 21 שנה, אז באחד מהשנים האלה שלי, הייתה אולי בת 5-6, ישבתי עם איזושהי אימא, שהכרתי ויצרנו קשר, והיא אמרה, תקשיבי ליליאן, אני קראתי מאמר שאנחנו מתקרבים לעידן, שאפשר יהיה לבחון אם ילד שלך אוטיסט או לא, בחודשים הראשונים של ההיריון. ואמרתי, אוקיי, מעניין, הם עוד לא מצאו גן אחד, אבל אם הם יוכלו להבחן, ואומרת, ומה מצאת שם מעניין? היית מפילה את הילד אם היית יודעת שהוא ייוולד סובל מאוטיזם? והיא אמרה בלי לפקפק לשנייה, כמובן שכן, מי צריך את הנטל הזה? אני? הילדים שלי? האחים שלו? שאני אשאיר עליהם את הנטל הזה כשאני אמות? המדינה? השתגעת? כמה כסף יהיה אפשר לחסוך? אם ונדע להבחן את זה עוד לפני שהוא נולד. ואני זוכרת שאני דמיינתי לשנייה, שהגענו לנקודה זו כמדינה או כאנשי מדע, ויודעים, פשוט לא יכולתי, צמרמרות היו לי, האם הכל אפשר לשקול ולדבר במונחים של כסף? בזבוז, נטל? יש היגיון, אבל היגיון מעוות. מעוות.
אני לא רוצה להיות פתטי ולהגיד שילד עם צרכים מיוחדים זה ברכה במובן של תבורכו, איזה יופי, התברכתם. לא, זה מסע מאוד מאוד קשה, ארוכה, והרבה מהפרקים בודדה, יש המון בדידות. אבל אם ונדע להבחן, חוץ שאלפי נשים יפילו את הילד, כי אפשר לבטל את הקושי. אתה לא רוצה, אתה לא יוזם, אמרו לך שיהיה לך ילד עם מום, איך שהם קוראים לזה, למה אני צריך את זה? אני אבטל את הקושי, לא אם אתה נתת לי, קרתה פה טעות, זה לא הכתובת נכונה, להפיל. וגם דיבורים על חיסכון בכסף, אני מבינה, תקציב המדיני, קצבות, טיפולים, קונבנציונליים או פארה-רפואיים, אבל האם אפשר הכל למדוד עם הכסף? מה ילד שיוולד לך למשפחה, מה הוא יביא איתו? אולי ניגע בזה מאוחר יותר, מה זה הרווח? והאם זה באמת נטל? מה אנחנו? ועוד היא אמרה, היא הוסיפה, כשראיתה, אני לא יכולתי להוציא מילה, אני רק דמיינתי כמה אלפי חיים אנחנו הורגים, ודמיינתי שפי כמה אנחנו נהרוג את האנשים שבטעות אובחנו שהם על הספקטרום. וואו, מי נתן לנו את הזכות הזה? פשוט לרצות חיים קלים, ללא אתגר, ועוד לחסוך על המדינה. ואז היא הוסיפה, היא ראיתה שאני פשוט הייתי בהלם, מאוד קיוויתי שלא תשאל אם אני הייתי מפילה את ליאל, כי אז הפה שלי לא היה נסגר לשעות, אבל היא הוסיפה, ודרך אגב, כמה הילד הזה היה חוסך מכאבים ומרע. אז היינו מצילים אותו, אמרתי, מצילים בתור להרוג? היא אמרה, כמובן, הוא נולד עם הסבל, מי צריך את זה? אם הוא היה רוצה לבחור, הוא היה בוחר שנהרוג אותו. זה מה שמעוות. כשהרוע מקבל את פנים של טוב, זה בעצם טוב, טוב לכולם, טוב למדינה, טוב לי וטוב לילד אפילו. נכון, איזה זכות לשפוט עבור בן אדם אחר, שאתה יודע, אני אחסוך ממך סבל, אני ארוג אותך. וזה הזכיר לי משהו שקרה בהיסטוריה, לא פחות מ100 שנה, זה הזכיר לי את הנאצים, שגם רצו לנקות כל האנושות ממומים, מדברים לא יעילים, איך שהם אמרו. צמרמרות. דברים יעילים, עניין של לבחון ובשורה מרה בהתחלה זה סיפור מעצמו ואין לנו זמן להיכנס לדברים האלה. אני זוכר מה שבאמת עזר לנו בהתחלת הדרך, זה תמיכה של קהילה, אנחנו היינו די יציבים בקהילה, ספציפית הנהגת הקהילה, לא רק תמיכה והבנה אבל גם כספית, הם בעצם נתנו לנו יכולת ללכת למרכז מפנה, שזה גם סיפור, לא ניכנס לשם, אני פשוט רוצה לשאול, בואו נזכור ביחד מה יכול לעזור ומה לא בתמיכה חיצונית, אפילו קרובי משפחה או אנשים שאנחנו מכירים. אני אפילו הייתי אולי מתחילה שלב אחד קודם, מה יכול לעזור כדי להתמודד עם בשורה מרה. אפילו בלי סביבה תומכת, נגיע לזה גם כן. מה הקושי בקבלה של מסר כזה? לקבל כל דבר שלא על פי מה שחשבת, הוא תמיד קשה. זה לא מה שחלמת, זה לא מה שציפית וזה קרה. אז איך מקבלים את זה? אם אפשר לתת איזשהו טיפ? אין טיפ. כל אחד מקבל את זה בצורה ייחודית. אני בכיתי יממה שלמה, ואני לא בקלות בוכה. לא עם כל אתגר ולא עם כל קושי. פה אני זוכרת
שאני לא יכולתי לעצור, ובכיתי את הנשימה שלי, במיוחד בשעות הערב ולילה, שלא ישנתי והסתכלתי על אל ישנה, ופשוט אספתי כל החלומות שהתרסקו לי על יכולת לדבר איתה, יכולת לנהל קשר נשי והכל, היא לא תתחתן, לא יהיו לי נכדים ממנה, הכל, אבל יממה בכיתי, ואלוהים עזר לי לקבל ולהגיד, אוקיי, יש לנו אתגר, איך אנחנו מתמודדים עם זה. אצלך זה היה שונה. אני זוכר את זה, אצלי היה highlight של כל הסבל והכל. אני זוכר כאילו אמרתי לעצמי, זה בסדר, אדון בשליטה, נהיה חזקים, נרוץ את המרתון, נעשה מקסימום שאנחנו יכולים, והכל יהיה בסדר, כאילו ליל תתרפא, כאילו היא תצא מהמצב הזה. ובאמת התחלתי לרוץ ספרינט בכל הכוח שלי, אפילו כשהיינו במפנה, אז היה גם חשוב לשמור על הפסאד שאלוהים בשליטה ואנחנו מאמינים חזקים, כאילו אנחנו באנו פה לעזור לכם בעצם, צוות של מומחים בנושא. ואז נשברתי ממש עמוק, זה היה לא פשוט. כי הבנתי שזה לא ספרינט. זה לא ספרינט, זה לכל החיים. אין פה ריפוי, אם אפשר להגיד ככה, בסוגריים אני אומר. אז כן. אז אין טיפ, כי אפילו בין שני אנשים שקיבלו אותה בשורה, זה היה צורה שונה להתמודד ולקבל כל אחד במועד משלו, אבל הייתי ואני כן עושה את זה, כי אנחנו נפגשים עם ההורים, עם ילדים עם צרכים מיוחדים, שלהילחם, להתנגד, להגיד שזה לא יכול להיות, אם וכן הילד הובחן על ידי צוות המומחים שזה לא עוזר, זה מרקן, אתה גם ככה צריך הרבה כוח, הרבה יצירתיות, הרבה תמיכה, ואז להתנגד לדבר הזה, זה מרקן, זה מעייף. וראיתי שבמיוחד, או בגלל שיש לי קשר עם האנשים מאמינים, יש נטייה להגיד שזה כנראה משהו קרה, איזשהו קלקול או כללה, נתפלל ונצא מזה, אין כזה דבר אוטיזם. אז כל הרופאים וכל העולם החיצוני שבא עם הגישה לעזור, להציע כזה טיפול או אחר, לא. הילד שלי הוא לא שם, ולפעמים זה לוקח עד כיתה א', התמודדות להתנגד לדבר, לא לקבל אותו, ובעצם להילחם. אבחון רשמית. רשמי. כן. אז אני אומרת, כמה שזה קשה, אם זה כן אובחן, העולם הרפואי הוא לא תמיד נגדנו, יש הרגשה או יש טרנד לפעמים שיש קונספירציה, הם רק רוצים להזיק לנו, לא תמיד, יש מקרים ויש מקרים, תלכו עם חוכמה, מה יש כן להם להוציא, מה הם כן אומרים, ותפתחו את האומנות לעבוד עם צוותים של רופאים, צוותים בגן, צוותים בבית ספר, צוותים אחר כך במקום המגורים ולא נגדם. כי בעצם הם גם רוצים טובת הילד שלכם, רק שאתם מכירים אותה, אתכם כמשפחה הכי טוב מהם. להקשיב לא מזיק, לנסות איזושהי גישה או טיפול מסוים, לזמן מה כדי אחר כך לשקול אם כן או לא, הוא רק יהיה לאוסף של אושר שלכם, לעוד גוון. ואם ואתם רואים שהצוות סביבכם לא מבין, ואתם עדיין נלחמים, אין יותר טוב מלשבת ולהסביר להם על עצמכם. למשפחה שלנו זה חשוב. הילד שלי או הילדה זה מיוחדות שלו. אל תשברו, אלא בוא נפתח וביחד נגלה איך נוכל לקדם אותו, אנחנו קודם כל ואתם יחד איתנו. צוותים, אנשי מקצוע, רופאים
מאוד אוהבים שיתוף פעולה, כי זה לא אחד נגד השני. אז זה הייתי אומרת בשלב של קבלה או התמודדות או שיקול מסוים, על מה ללכת, מה לקחת כשיטת טיפול. מבחינתי אנחנו קיבלנו המון כלים ממרכז המפנה. ואפילו שאחרי הטיפול עצמו, שגם היה מאוד focused, family focused. אנחנו נרחיב אולי בזה. גם מלווה, כן, שהם נתנו מישהי מקצועית שהייתה יכולה באמת להיות איתנו. נכון, וזה עצה שנייה שרצינו להגיד. אחרי שהתמודדתם וקיבלתם את האבחון ואתם מחפשים איך להטיף ומה לעשות כדי לקדם את הילד, תמצאו גורם חיצוני מקצועי שיוכל לתמוך בכם, לא בילד. לזה יש צוותים שונים, בכם, כהורים, כמשפחה. אותו מרכז מפנה שאנחנו תמיד מציינים, כי הם היו גורליים, לא, הם היו ברכה מאדון בדרכנו, אז הם נתנו לנו במתנה אישה בשם טובה, שהיא הייתה שם למעננו לאורך שנים, אני חושבת 7-8 שנים. מה היה מיוחד בה? היא ידעה להקשיב, היא ידעה ללמוד עלינו, לא להילחם נגדנו, אלא לקחת כל מה שיכלה משיחות על מי אנחנו, מה עוזר לנו, מה פחות, כדי לצאת למאבק הזה, לפרק זמן הזה איתנו ביחד. אם היינו צריכים לבחור בגן, אם היינו צריכים באיזה שיטת טיפול להשתמש, היא ידעה באסרטיביות להגיד לנו תנוחו, תפסיקו לרוץ ולעשות שמיניות, או היא יכלה להגיד לנו, עכשיו זה הזמן לגייס כל הכוחות, לצאת לדרך, ואז ננוח מתי שאנחנו נראה שזה צריך. וזה היה פשוט ברכה עבורנו, מישהו שאוהב, יודע ונלחם למעננו. אני זוכר משפט זהב, מה שאמרה, אם אתם באים למקום, אם זה גן או בית ספר, כיתה וזה, ואתם שומעים שהם מוכנים לעזור לליל, אז זה לא שלכם. תברחו משם. כן. זה לא המקום. כאילו, מה את מתכוונת? לא, אם אתם שומעים שאנחנו נשמח לקחת ליל, כי תיתן לנו למקום הזה, אז זה המקום. נכון. אז זה היה מאוד משונה, מאוד חדש ומאוד מאוד נכון. הרבה פנינים היא נתנה לנו. היא אמרה, בוא נסתכל מה יש בליל, מה מיוחד, במה היא יכולה רק להמשיך להצליח. מה שחסר גם ככה כולם רואים, בוא נחזק את הדבר הזה. גם דבר אחד אני זוכר, זה גם פוקוס של מפנה, בגלל זה אנחנו בחרנו נראה לי, לנו זה יסתדר יותר עם האמונה שלנו באדון, כי זה היה, כמו שאני ציינתי, family focused. נכון. כאילו המשפחה, זה לא הילד ואנחנו מטפלים בילד, זה איך המשפחה יכולה להיות הוליסטי עם המצב כזה, וזה היה פשוט מאוד חזק. הדבר. וגם אני זוכרת שהיא עזרה לנו להגיד לא לכמה שיטות או לכמה תרופות, כי מה הבעיה? אני אסביר לכם, אם הורה שיש לו ילד עם צרכים מיוחדים, הוא מוכן לעשות את הכל, אבל באמת את הכל, אם וזה מבטיח שהוא יתרפא. ואז יש הרבה נוחלים בדרך. שבשם האפידמיה של אוטיזם מציעים זה וזה וזה, ואתה נותן גרוש האחרון, צנט האחרון, אגורה האחרונה, וכוח והשקעה, כי הם הבטיחו לך שזה ירפא את הילד, כמעט ב100% הם מבטיחים. אז היא הייתה מפעילה את הראש ואת ההיגיון,
כמה דברים, לא יודעת, אני זוכרת על גלוטן או על דברים כאלה, היא אמרה, אתם כמשפחה יכולים להרשות לעצמכם, ללכת לכל מקום, כי אתם מאוד אוהבים חברים ומפגשים, ולהיות שם כשוטר שהיא לא תוכל. אז אפילו שזה מבטיח שאולי והיא תתרפא, אתם כמשפחה, לא נתנה לנו תשובות, לא הכריחה אותנו, היא שאלה שאלות, האם אתם יכולים? ואמרנו לא, אנחנו מעדיפים, אם כבר נפגשים עם חברים, לא להיות שוטרים שהיא לא תוכל את זה ותזיק לכל החודשיים שהשקענו. אז דברים כאלה, הייתה שם, נפגשנו איתה פעם בחודש נראה לי, למשך שנים, והתלבטנו ביחד, והבאנו פחדים שלנו, והצלחות היא הדגישה, פשוט איש מקצוע שיודע לתמוך בכם, ולא לשבור אתכם. מה שאת גם ציינת, לראות מה שיש, לא מה שחסר. מה שחסר זה רואים, כן? אבל לחפש בילד החוזק, ובאמת ראינו בליל החוזק. כן. כמה דברים. הספורט בגדול, כן? היא גם שאלה אותנו, על מה אתם מדברים בערב? לא התראינו חודש, על מה דיברתם בהליכות שלכם? והיינו כנים איתה, כי בדקנו בה. ידענו שהיא לא תכניס לנו איזשהו, אמרנו על ליל כמובן. היא אמרה על איזה מסגרת, על זה, כן. היא אמרה, תפסיקו לדבר רק ואח על ליל, אתם תאבדו אחד את השני כזוג, כי שום דבר חוץ מליל לא מאחד אתכם, אתם תאבדו את הילדים, כי הם ידעו שליל היא המרכז, שווה להיות חולה, או שווה להיות עם איזשהו צורך מיוחד, כדי שההורים ידברו ויהיו איתך. הם אמרו, תפסיקו, בואו נגביל מתי אתם מדברים על ליל. אצלי במשרד, אולי פעם בשבוע בתמצית, זה הציל. אני חושבת שרק אז, שהיא שאלה כזו שאלה, הבנו שהכל, וזה נורמטיבי, זה טבעי, הכל סביב ליל, כהורים, ילדים עם צרכים מיוחדים, מתהלכים עם אשמה. אשמה, עמידה כזו, כל הזמן, אתה שואל את עצמך, האם עשית את הכל. ואפילו שעשית את הכל, אבל באמת את הכל, אתה חושב שלא. ולכן עוד הפעם, אם ומישהו בא ותומך ואומר לכם, אתם יכולים לקדם אותה, היא כנראה לא תתרפא מעניין, אבל היא תתקדם, לפעמים בדילוגים ולפעמים ברגרסיה ולפעמים בלאט. אז זה ממש עזר, זה הביא נורמה למצב של שנים, שלא נורמה. כן, כן. אוקיי, ואנחנו מוגבלים בזמן. בסוף, האם זה ברכה, או האם זה נטל? נגיע לזה. יש עוד קצת זמן, ואנחנו רוצים להגיד לסביבה, לסובבים של הורים, עם אנשים עם צרכים מיוחדים. מה אתם בתור חברים, משפחה, יכולים לעשות, או יותר טוב לא לעשות, להגיד או לא להגיד. תמיכה, אם ולא שואלים אתכם, לא לתת עצות, אם ושואלים, כן להיות שם, לייצר אווירה של שיח, לכלול, כי אתה מרגיש מאוד בודד, לא רוצים, לא לנו עם ליל, אבל אנחנו מכירים הרבה מקרים, עם ילד שלך אלים באיזשהו מובן, מתפרץ, לא מובן, מוזר, מפסיקים להזמין אתכם. לא רק חברים, כי זה יותר בעיה, ממה שברכה להם, להתמודד עם ילד שהוא לא מובן, מפחיד לילדים שלכם, אבל גם משפחה לפעמים, עוד פעם, לא שלנו, אבל אני מכירה הרבה שמעדיפים שלא, ואז הבדידות היא אוכלת אותך, אתה בודד גם ככה, ואתה מבין, ואם חברה הכי טובה אומרת, אני מעדיפה שליום הולדת של בן, תבואי עם בן, אל תביא את ליאל,
לא אמרו לי את זה, אבל קראתי על הסיפור הזה, זה הורס, כי אין הכללה, אין קבלה, אנחנו או מרגישים שקופים, כי אנשים שהם לא יודעים מה להגיד, הם פשוט לא יוצרים קשר עין, אבל בהרגשה אתה יודע שאתה לא שקוף, אתה בולט להם, והם נמנעים. משפטים כמו, אוי, היא נראית כל כך רגילה, מי היה יכול לדעת שהיא מפגרת? או אם היא רק הייתה מדברת, אז הכל היה בסדר. אם אתם לא יודעים, זה כמו באבל. אם אתם לא יודעים מה להגיד, יותר טוב אל תגידו שום דבר, כי זה לא עוזר. אוקיי, ולבסוף, האם זה ברכה, או אם זה נטל? נטל זה לא. ברכה במובן, וואו, בורכתי, זה ברכה גם לא. זה בחירה של אלוהים, שבוטח באותו זוג לתת את ילדה שלו, של אלוהים, לכם למשפחה. טוב שהוא לא מעמיד אותנו מול בחירה, טוב שהוא בוחר עבורנו ונותן לנו ילד כזה, הוא פשוט בוטח שאנחנו נעשה הורות, כמו עם כל ילד אחר, שמטרתו לעודד, לחנך, ללמד, לתמוך, להראות את החיים איך שהם, ולתת כלים להתמודד איתם, כי חיים זה לא דבש, להסביר גם לילד עם צורך מיוחד, ולהראות שחיים הם מחליפים פנים. יש פרקים שהם קשים, כמו גיל ההתבגרות, יש פרקים שהם יותר שמחים, יש עמיתים, חברים שהם נעימים, יש שלא. זה הדרך שכל הורה עושה עם כל ילד רגיל, נורמטיבי, עם צרכים מיוחדים או לא, גם לילד הזה תעשה אותו דבר. כן. בגלל שהוא בחר בנו, אני הייתי אומרת, זכינו בליאל, שהיא שינתה את ה-DNA של כל אחד מהמשפחה שלנו. שלי, שלך, בהחלט. של אני יונתן, רציתי להגיד שזה ברכה. של אריאל. כן, שזה השתננו. נטל זה היא לא. שינתה את כולנו, כל המשפחה שלנו. זה בחירה של אלוהים עבורנו, ורק שנשאר נאמנים לתת לה, לילדה שלו ושלנו, את כל מה שהוא העניק לה, והוא העניק לה הרבה דברים טובים. אז פשוט להיות ערוץ שמעביר, גאה בה, אוהב אותה איך שהיא, כי היא מהממת, כן. ומחפש עבורה דרכים נוספים להמשיך, להתפתח, להתקדם, להמשיך לברך את הסביבה, איך שהיא יודעת, לחבר בין האנשים, זה מה שבנות מכם שושנה אמרו לנו, כל שנה ושנה זו ספציפי, שלליל יש שירות, היא יודעת לחבר אנשים מכל המדינות סביב העולם, במתנה שלה, במי שהיא. אמן ואמן, שבאמת אדון ייתן לנו, ימשיך לתת לנו הכל מה שהוא נותן לנו. מי שמתמודד, למי שיש ילד עם צרכים מיוחדים, אם זה אוטיזם, אם זה סינדרום דאון, אם זה פיגור שכלי, אם זה כיסא הגלגלים, לא משנה מה. אנחנו עשינו בזמנו לבת מצווה של ליאל ביחד עם יואל וליאל, את הסרט שנקרא נס רגיל, שבסרט הזה לא רק אנחנו מדברים, שאנחנו לא אובייקטיביים, אלא אנשים מכל מיני קטעים של חיים של ליאל, איך הם רואים את הילד עם צרכים מיוחדים, מה הם חווים,
ואיך אפשר להתעודד, להתחזק. מי שרוצה לראות, הלינק לסרט ביוטיוב נס רגיל נמצא שם. כן, תודה אשתי על שקיפות. אנחנו מדברים על זה, אבל לבוא לפה ולחלק, כן, זה לוקח אומץ, אז תודה רבה. זה לא קל וזה כל פעם מברך בסוף. כן, טוב. שבת שלום. שבת שלום. קווה לאדוני, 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 קווה לאדוני. חזק ואמץ לבך וקווה אל אדוני. חזק ואמץ לבך וקווה אל אדוני. קווה לאדוני, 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 קווה לאדוני. חזק ואמץ לבך וקווה אל אדוני. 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 ליבי יקווה אל אדוני. ליבי יקווה אל אדוני. ליבי יקווה אל אדוני. ליבי יקווה. חזק ואמץ לבך וקווה אל אדוני. חזק ואמץ, חזק ואמץ לבך וקווה אל אדוני. חזק ואמץ לבך וקווה אל אדוני. חזק ואמץ וקווה אל אדוני.